בשבת. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי, ששנו יעבוד, בשביעית יצא לחופשי חינם, אם בגפו יבוא בגפו יצא, אם בעל אישה הוא ויצא אשתו אמו, אם אדוניו ייתן לו אישה וילדה לו בנים ובנות, האישה וילדה תהיה לאדוניו ויצא בגפו, ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי ליצא חופשי, והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת ואל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. נסתפק בפסוקים הללו, כדי קצת להבין מסר מאוד מאוד גדול שהתורה מלמדת אותנו. מה זה עבד עברי? יש מושג של עבד כנעני, זה גוי, לא מעניין. אנחנו מדברים על עבד עברי. עבד עברי, יש לו שני אופציות. או שהוא מכר את עצמו, כי אין לו כסף. או שהוא נמכר בגנבתו. מה זה נמכר בגנבתו? זאת אומרת, האדם הזה הלך וגנב. ואין לו לשלם. אומרים לו הדיינים, טוב, אין לך מה לשלם, אנחנו מוכרים אותך לעבד. שנה, שנתיים, שלוש, מוכרים אותו לשש שנים. שש שנים, בשביעית יוצא חופשי. כל הכסף הזה שהוא מקבל, בכסף הזה למעשה הוא משלם את הגניבה שלו לאותו אחד שהוא גנב ממנו. עכשיו, עבד שגנב, מטבע הדברים, עבד שגנב, הוא מרוחק. אדם שנתפס על גניבה זה אדם מרוחק, זה אדם שהחברה לא אוהבת אותו. החברה מוקיעה אותו, בואי נה, בן אדם הזה גנב, זה תווית, הוא גנב. איך מתייחסים לגנב? בואו נשאל את עצמנו רבותיי, איך מתייחסים לגנב? שמים אותו בכלא, מרביצים לו, שומרים לו את העצמות, מה עושים לו? התורה אומרת, לא מרביצים, לא שומרים את העצמות, לא שמים בכלא. מהניסיון שלנו רבותיי, מי שנכנס לכלא גנב קטן, יוצא גנב גדול. שמה מלמדים אותו איך לגנוב. זאת אומרת, בכלא הוא פוגש עוד אנשים שהם מסכנים בשולי החברה, גם הם נזרקו לשם, גם הם לא אשמים. גם הם לא אשמים. הם נזרקו לשולי החברה. ושם הם מלמדים אותו, אח שלי, מותר לגנוב, אסור להתפס. מה, אתה ילד קטן, אתה לא יודע לעבוד? מה, אתה רציני? אתה צריך לדעת לגנוב פעם הבאה? תיזהר. ממה להיזהר? מלא לגנוב? לא, מלא להתאפס. אתה לא יודע לגנוב. באה התורה ואומרת, תשמע, זה אקמול. מי ששם גנב בכלא זה אקמול. למה זה אקמול? אתם יודעים מה אקמול עושה? מוריד את החום, בינתיים אתה מבסוט, פתאום זה חוזר. אקמול הוא רק טיוח. הוא רק מוריד את הסימפטום של החולי. הסימפטום של החולי הוא מעלה חום בגוף. הגוף צועק הצילו. זה הזעקה של הגוף להגיד משהו לא בסדר. מה אתה עושה לוקח אקמול? זה יחזור עוד פעם. צריך לטפל בבעיה מהשורש. אדם שהולך וחותך את העשב מלמעלה, הוא לא טיפל בבעיה. הוא יגדל עוד פעם, ויותר חזק מלפני כן. כל פעם שאתה גוזם אותו, הוא נהיה יותר חזק. השורש נמצא. מה התורה לימדה אותנו? עבודה זרה צריך לשרש אחריה. אתם יודעים מה זה לשרש? להוציא אותה מהשורש. כשהוצאתי מהשורש, זה לא יחזור. אדם שיש לו כאבים בשן ויעשו לו סתימה, והוא צריך טיפול שורש. אני לא מקנה באיש הזה. אני מאחל את זה לשונאים הכי גדולים שלנו. שן סגורה עם בעיה, זה שן יותר כואבת משן פתוחה פי מיליון. כי הכאב סגור. אין לו לחץ לאן לצאת. טיפול שורש צריך להוציא את העצב מלמטה, ואז הכל טוב. רבותיי, צריך לטפל בבעיה מהשורש. מי יודע לעשות טיפול שורש? רק התורה. הרחוב לא יודע לעשות טיפול שורש. הרחוב יודע לתת טיוחים. ילדים עם בעיות, מכניסים אותם למתנס, צחקו כדורסל, צחקו כדורגל, צחקו במחשבים, קחו אייפונים. רבותיי, הדבר הזה לא פותר את הבעיה. הוא נותן לאריה להיות עכשיו סגור, רק שהוא יצא החוצה, זה יתפרץ עוד הפעם. לאן? לא קיימת בעולם. בעולם, מערכת החינוך שמחנכת באמת את האדם להיות אחר, להכיר את עצמו בכלל. יש אנשים שהיו בנפאל, אני יודע מאיפה הוא נפל. הוא היה בנפאל, הוא היה בהוואי.
כן, הוא היה בשמפו הוואי, שמפו פינוק, הוא היה, אני יודע מה, הוא הלך למזרח הרחוק, והיה במזרח הקרוב, והוא היה, הוא נסע גם כן, אני יודע, אפילו הוא הגיע לאיים הקריביים, הוא לקח כרטיס של one way ticket, זהו, אני שמה. אתם מבינים? קראת כל הגברים האלה, נכון? זה היום נהיה להיט, כל אחד, אח שלי, אני הולך לעשות את הטיול של החיים, של הלייף, מה קרה לך, אתה לא יודע. או שהוא חוזר משוגע, שהוא לקח איזה כדור מקולקל, או שהוא דפק לו את המוח בדרך, או שהוא חוזר חבול, או שהוא לא חוזר בכלל, אתה לא יודע אם איזה גויה הוא נמצא שם. כל זה, רבותיי, בריחה ממציאויות. כל הרחוב שלנו בנוי על בריחה. אין חינוך. אדם היה בכל העולם, ופעם אחת הוא לא היה פה. עם עצמו הוא אף פעם לא היה. הוא היה בכל מקום, אבל עם עצמו הוא אף פעם לא היה. זה כמו שהיום אנשים מתחתנים, הוא נמצא עם כל העולם, והבן אדם היחידי שהוא לא נמצא איתו אף פעם זו אשתו. אוהב אותך, כפרה עלייך, עיניים שלי, לא יכול בלעדייך, מת, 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 כל השירים שלהם מת, לא יכול, חולה, מת, אינפוזיה. מלבולי מוח, אחרי שהוא מתחתן, מת איתך, רק לכי, לכי. מישהו אמר פעם הזה היה איזה מישהו, היה איזה מישהו, ראה את חבר שלו, ראה שאשתו מתה, הייתה לו אישה רעה מאוד, אשתו מתה, אז הוא, אותו אחד שהייתה לו אישה רעה בוכה, בוכה דם, בוכה. אמר לו, מה אתה בוכה, אח שלי כל כך הרבה, תירגע, יש תחיית המתים, אמר לו, בגלל זה אני בוכה. זאת תקום, אתה יודע מה יקרה לי? אז זה אני בוכה, על אלה אני בוכה. טיוח זה לא טיפול. מי שבא שם לך, שם הרגעה, הוא לא טיפל לך בפצע. הפצע יכול להחריף, להגיע לזיום, בר מינן לנמק וגם לקריטה. צריך לטפל בפצע. שהפצע פשוט יטופל, הוא יסגר, הוא יתאחה, והכל יהיה בסדר. צריכים לדעת, רבותיי, אין מערכת בעולם הזה. אל תחפשו כי אין. אמרתי לכם. בא בן אדם הביתה, גנב לתוך אותו הבית של אותו אחד שהוא היה אני מרוד, והוא שומע רע שנכנס לו גנב, אז הוא בא אליו ואומר לו, אח שלי, בוא נחפש ביחד מה שאני לא מוצא ביום, אתה נמצא איתי אולי בלילה. מה אתה מחפש? אין פה כלום. אבל לא לחפש כי אין. ברחוב אין כלום. אין כלום, אתם יכולים לראות את זה. מזקנים את בונן, לא? בוא נסתכל במערכת למעלה למעלה. איך נראית מערכת השיפוט של מדינת ישראל לטעמכם? ספרו לי. זה שיפוט? אפשר לקרוא לזה בית משפט? תגידו לי אתם. כל ויכוח בין יהודי לערבי, תמיד הערבי יצא מבית המשפט שידוע לעליונה. כל ויכוח בין חרדי לחילוני, תמיד החילוני ידוע לעליונה. מה הולך כאן? אתם זוכרים את אותו יהודי שהיה באחד המושבים, אני לא זוכר בארץ איפה זה היה, והיה איזה ערבים, כל יום היו גונבים לו בקר, גונבים לו, בוא נעשים לו נזקים נוראים, יום אחד הוא חיכה להם בלילה, והוא פשוט תפס אותם. אתם יודעים מה הוא עשה להם? הוא צבע אותם בצבע שחור, מלמעלה עד למטה. אתם יודעים מה עשו לו? הם, הגנבים, תבעו אותו למשפט. אתם יודעים, הוא קיבל שנה בכלא, והוא שילם להם כנס, לערבים האלה, הבית משפט גזר עליו, שילם להם, לא זוכר איזה סכום, 300,000, 200,000. הוא בכלא, והם ממשיכים לגנוב להם, גם קיבלו כסף, ועכשיו הוא לא פה, אפשר לקחת את כל הבקר. איזה משפט? מדהים. אני חושב שסדום והאמורה היו מקנים בבית משפט שלנו. הם אומרים, בואי נה, איך הם מחמירים? בואי נה, ממש, זה משהו שצריך ללמוד איך עושים את זה. פשוט לא להאמין. זה פשוט לא להאמין. אתם יודעים שמדינת ישראל השקיעה כסף, מתקנה כליה, לסגור את כל הסודנים שהגיעו לפה, מיליארד, מיליונים, מיליארד, אם לא יודע איזה סכומים, בא בית משפט העליון אמר, חבר'ה, לא משתמשים בזה, אנחנו לא מרשים. מה עם כל הכסף? שילך לפח. מה עם כל הסודנים שמסתובבים פה ואונסים וגוזלים ורוצחים וחומסים ועושים פה כל מיני, אנחנו לא יודעים מה זה, אנשים בתל אביב סובלים מהם, הם עושים להם צרכים, חוץ מהמקום, צרכים בחצרות, גונבים להם מהחבל, מציקים להם, אנשים מפחדים ללכת בלילה. בואי נה, מה הולך כאן? בית משפט העליון אמר, אז מה לעשות? אז מה לבית המשפט העליון? בדין גבוה לצדק, הצדק שם כל כך גבוה שאף אחד לא יודע איפה הוא. איפה הוא? גבוה! אתה לא רואה? אח שלי, בגדי המלך החדשים, אתה לא מספיק חכם כדי לראות את זה. היי, היי, על מי אתם עובדים? את מי אתם משקרים? יש לנו פה תורת אמת, המצאתם לכם תורה משלכם? בתורתי מעשו, בתורתם בחרו, המצאתם לכם איזה מערכת שיפוטית שנשענת על כלום, על משענת הקנאה הרצוץ, על מי אתם מבלבלים את השכל? את מי אתם משקרים? תגידו לי אתם, את מי אתם משקרים? תראו את נתניהו איך הוא נרדף, על מה ועל מי?
תראו את גנץ, יש לו תיק, לא, לא פותחים את התיק לפני. למה לא פותחים את התיק לפני? כי יש בחירות, אבל נתניהו כן פתחת. לא, זה משהו אחר, הוא משלנו. איפה ואיפה? אני לא מדבר, רבותי, איפה שתשימו את הראש לכם, הכל עקום. אז אם אני מסתכל על הראשים של העם, אם נראים כך, מה אתה מצפה מאלה שלמטה? תספרו לי את זה. אם אלה שבכנסת הולכים מכות בכנסת כמעט, נבחרי ציבור, ראשי דבות נץ, כל אחד רוצה לנשוך את השני, נבחרי ציבור, אם שם, רבותי, כללות וצעקות וריבים ותנועות ידיים וענפות אגרופים ועוד מעט זה מכות וצריך להפריד ביניהם, תגידו לי, מה אתם מצפים מהילדים, מהעם, כאילו לאן אנחנו נלך? איפה נשים אנחנו את ראשינו? מה את רואה למד חמוד שלי? תקשיב טוב, אני לא נותן את טיוחים. אני נותן לך, רבותיי. זה הספר, עליו נאמר, זה ספר תולדות אדם. מה הקדוש ברוך הוא אומר, תראה? יש פסיכולוג, יש פסיכיאטר. יש כל מיני אנשים שמומחים בנפש. מאיפה הוא נהיה מומחה בנפש? הם חקרו את הנפש, ואז הם למדו איך לטפל בנפש. יש רופאים לגוף, הם חקרו את הגוף, והם הגיעו לרפואת הגוף. אבל כשהקדוש ברוך הוא נתן רפואה, נתן חוכמה בתורה, פה בתוך התורה הזאת, רבותיי, כתוב איך האדם בנוי. כתוב איך האדם בנוי, כתוב את כל השורשים שלו. מי הוא, מה הוא ולמה הוא. איך מטפלים בו מבחינה רגשית, שכלית, פיזית, הכל. איך אתה יכול לגשת לילד, למבוגר, לצעיר, לזקן? מה זקן מחפש? חז"ל אומרים, זקן, תן לו כל הזמן כבוד, ונגד זקניו כבוד, לא יעזור לך כלום, זקן מחפש כבוד. סבא שלך רוצה כבוד, גש אליו, סבא אין כמוך, טה-טה-טה, סבא בוא, יש לך איזו חתונה, אל תשכח אותו, לתת לו איזו ברכה. לתת לו שבע מהחמה, שבע ברכות, לתת לו איזה כיבוד, נולד לך בן, סבא תגיש את הילד גם אם הוא לא סנדל. זה מה שהוא מחפש. אם לא, הוא יכעס עליך, ואתה לא תבין למה. לך זה נראה שטותי, אבל בשבילו זה כל עולמו. כמו שלגבר נראה מה שאישה צריכה שטות, אבל זה מה שהיא צריכה. תאר לך שיבוא לך... בואו נקצין את זה, כן? מחילה להדמיה, אבל... תאר לעצמך שעכשיו אני יודע, הזיקית מתחננת לזבוב. אתה אומר, נו, בחייך, זבוב, מה את רציני? זה שטויות, זבוב. מה צריך זבוב? זה האוכל שלה, מה את רוצה ממנה? איך, זבוב את אוכלת, מה, תשתגע? אבל היא זיקית, מה אתה רוצה שהיא תאכל? סטייק? זיקית, לא אוכלת שוארמה, זיקית, אוכלת זבוב. מה זאת אומרת? כל אחד יש לו את המזון הנפשי שלו, כמו המזון הגשמי שלך, הוא צריך מזון נפשי. אישה צריכה מילה טובה, אישה צריכה להגיד לה כמה את יפה, וכמה את טובה, וכמה את זה. זה המזון שלה, זה נותן לה דלק קדימה, לא יעזור לאף אחד שום דבר. כמו שכל פועל רוצה דחיפה גם מאחורה שיבואו ויאמרו לו, הלו, אתה טוב. בעל הבית חושב שאם הוא ירדה בפועלים שלו, הם יעבדו יותר טוב, הוא טועה. בוא אין, אין כמוך, אפילו בתוך הלב שלו אומר אין כמוך, וזה המזל שאין כמוך. אבל תגיד לו, אין כמוך, אתה טוב, אתה מצוין, בוא אין, איזה יפה עשית את זה. איזה יפה, בר מינן, תראה מה הוא עשה פה, צורה צורה. אבל מה, נתתי לו עידוד, מה כן, הוא ימשיך וינסה יותר. בוא אם תבוא, תגיד לו, נו, זה עבודה, זה ריבונו של עולם, תגיד, אתה, הוא לא יגיע לשום מקום. ילד, שאבא שלו יראה אותו עושה קשקוש, הוא יגיד לו, מה זה הקשקוש הזה? הילד הזה יעצר פה. ולאבא אמר, שו, איזה יצירה. וואו. אפילו ואן גוך לא ידע לצייר כזה דבר. איך עשית את זה? ממש מדהים. מה הילד, וואו, מה? אבא, אתה צוחק עליי, מה פתאום? אני ממש רציני. אני חייב לתלות את זה. אני אתלה את זה על המקרר, אני חייב לראות את זה כל יום. זה פשוט ייתן לי. אני, אתה עובד. כן, אני עובד עליו. אבל אני עובד עליו ואני אתן לו כוח להמשיך הלאה. עידוד, השורש המילה עידוד מן השורש המילה עוד. אתה רוצה שהוא ייתן לך יותר? עידוד. כל הכבוד. מצוין. יפה. התקדמת. מעולה. ילד הוציא 10 במבחן. הוא הצליח או נכשל? איך קוראים לזה? נכשל. טעות, הצליח ב-10%. תגיד, אתה עושה צחוק, הוא 90% נכשל. למה אתה מסתכל על מה שהוא נכשל? תשכח מה שהוא עשה. הוא הצליח ב-10%. בואי נעשה סימן שאתה יכול גם 20. פעם הבאה יביא 20. פס, וואו, עלית ב-10%. אתה יודע, זה מטורף. עשית פי 2, עשית 100%, היה 10 ונהיה 20. בום, הוא הביא 40%, וואו! מי שמסתכל אומר, תגיד, אתה מפגר, הוא הביא 40, אתה יודע מה זה 40? 40 זה מפגר. סתום את הפה, תמשיך הלאה. אבל אתה ילד הזה יביא 100. לעומת זאת, ילד שיביא 90, ואבא שלו הוא עורך דין כזה, עם משקפיים של רופא בובות על קצה האף, ויגיד לו, אתה עושה לי בושות, 90? הבן של שרגה? נו באמת, מה זה 90? אתה לא נורמלי, תביא לי 100.
הילד הזה יוציא פעם הבא 70. הוא לא יהיה לו כוח, אין לו תמריץ, אין לו מי שידחוף אותו, ייתן לו את הלוויור מאחורה, לדחוף אותו קדימה. מה זה הפלפולי מוח האלה, רבותיי? אדם שנכשל ברחוב, ואין מישהו שידחפך לו מאחורה ויגיד לי, אח שלי, נפלת, לא נורא, אתה בן אדם, גם אני נופל. תתרומם, יש לך את הכוח לעשות את זה. תתנתק מרה, בוא אני אעזור לך, בוא ניתן לך יד. בוא ניתן לך יד, בוא אני אעזור לך. רבותיי, תבינו, אדם שלא יקבל עידוד, אין לו סיכוי להגיע לשום מקום, נקודה. אין סיכוי, אין. באה התורה ואומרת, בואו נחזור לעבד העברי, מסכן, נשארנו אותו שם בחוץ בגשם. נחזור לעבד העברי. באה התורה ואומרת, שמע, כי תקנה עבד עברי. בונו של עולם, אני קונה עבד עברי, אני מכניס הביתה גנב, אתה מבין, כן? אני בא קונה עבד עברי, אני מכניס הביתה גנב. איך מתגוננים מפניו, שלא יגנוב לי? מה קשורך, תרגע. אני כתבתי בתורה איך נפש האדם נראית. אתה תעשה מה שאני אומר ולא יקרה לך כלום. לא יעונה לצדיק או לבן. אתם יודעים, אני אמרתי פעם, יש אנשים באים חוקרים את העולם. אנשים לא מבינים שהעולם בנוי לפי התורה. לא התורה בנויה לפי העולם. יש כאלה חושבים, תשמע, היה יציאת מצרים, אז יש פסח. לא! בגלל שבתורה יש פסח, היה יציאת מצרים. העולם מתנהל לפי תורה ולא התורה לפי עולם. הבנתם את זה? בתורה כתוב שצריך תפילין, אז השם נתן לך ראש, יש לך איפה לשים אותם. אתה הבנת מה אני אומר לך? זה ככה בנוי העולם. העולם בנוי לפי תורה. זה התוכנית, ואתה כבר התוצר. אל תבלבל לעצמך את המוח. אנשים מבלבלים את השכל. כל העולם הזה מתנהל על פי תורה, נקודה. אין בעולם הזה כלום חוץ מבורא ונברא. חוץ מתורה, ועם ישראל והוריית הליכוד שמריך הוא חד, הוא כל השלושה האלה, רבותיי, זה התכנית של העולם. אין כלום חוץ מזה. אז אחד בא, יש חוקרים. הם חוקרים את העולם. וואו, גילינו עכשיו איזה תגלית מרעישה. הגמרא מספרת שהיה אחד. הלך, מה בבחורות? הלך חקר לראות מתי הנחש יולד. הוא לא יודע מתי הנחש יולד. אז הוא החזיק אותו בבית שלו 7 שנים, ואז הוא ראה שהוא ילד ל7 שנים. אז הוא בא לרב, פוד הרב, אתה חייב לשמוע הידיעה מרעישה. הוא אומר לו, מה קרה? אמר לו, אני גיליתי מתי הנחש יולד. אמר לו, חכה, אל תגיד לי כלום. פותח לו מסכת בחורות, דף ח', והנחש ל7 שנים. ואתה יודע את זה, מאיפה? אמר לו, טיפש, מה אתם עושים? זה הכל כתוב בתורה, לאן הלכת? הכל כתוב בתורה, אתה הולך שומר אותו 7 שנים בבטן, היית בא אליי לפני 7 שנים, הייתי אומר לך את זה כבר. היית חוסך 14 שנה, אבל מה עשית? מה אתה עושה? רבותיי, אני אמרתי פעם, יש בניין 100 קומות. כל קומה, בכל קומה, יש 4 דירות, וכל דירה נראית אחרת. 4 חדרים, 5 חדרים, 6 חדרים, 7 חדרים, 8 חדרים, 9 חדרים, כל אחד גם מעוצבת אחרת. אחד עולה למעלה, לקומה הראשונה, וחבר שלו שוכב בחוץ, ככה אתם יודעים, יושב על כיסא נוח, מעשן סיגריה, מבסוט, משתזף. הוא עולה, אח שלי, קומה ראשונה, בדלת השמאלית, 4 חדרים, המטבח פה, הזה פה, הדלת השמאלית, 5 חדרים, זה פה, זה פה. חכה, אני עולה עוד פעם, קומה שנייה ככה, קומה שלישית ככה, הוא הגיע לקומה 50. אמר לו, תגיד לי, אתה רוצה להפסיק להתנשף ככה? אומר, מה זה תפסיק להתנשף? אתה לא מבין, אני עולה, יורד. אומר, בשביל מה אתה עולה ויורד? אומר לו, שגיד לך כמה חדרים, אומר לו, טמבל, בוא אני אגיד לך. קומה 51. 12 חדרים, בקצת שמאל. 14 חדרים, צד ימין. דופלקס, שמופלקס, קופלקס. יופי? אומר לו, חכה, אני הולך לבדוק. הוא חוזר, אומר לו, איך אתה יודע? טומטם, מה אתה עולה למעלה? תוכניות אצלי. חבר'ה, התוכניות פה. התוכנית איך אתה נולדת, ואיך אתה נראה. מי שישריש בך את כל הנפש שלך, את כל החיות שלך, את המציאות שלך, זה הבורא. אתה חוקר את העולם, מה אתה חוקר? אתה אבל? מה אתה חוקר? הכל כתוב פה. הפוך בה והפוך בה. דקול הבא. תהפוך בתורה, לכל הצדדים, אתה תמצא את כל העולם פה בתוך התורה. אין משהו שאין בתוך התורה. אל תחפשו, כי אין. אין. כל מה שאתה רוצה, מה שהמדענים גילו, ועוד לא גילו, ויגלו, הכל כתוב פה. ואם יש מחלוקת בין המדע לבין התורה, דע לך שזה לא מחלוקת אפילו. זה כמו שאחד אומר לך, תשמע, הילד הזה חולק על אבא שלו, הוא בן 3, והוא אמר שאבא שלו לא בן 60, הוא בן 30. חזק הוא. שם יעזור לילד, יגדל יבין בעזרת השם יתברך, הוא בינתיים קטן, הוא לא מבין כלום. מחלוקת בין המדע, אתה קורא לזה מחלוקת? זה לא מחלוקת, זה שטויות מול אמת. אבל זה מדענים! יש גם מעדנים, מעדן שוקו, מעדן וניל, מה זה מעניין אותי? איך קוראים לו? הוא מדען? מעניין את הסבתא שלי. הוא יכול לחקור כמה שהוא רוצה, אם בתוכנית כתוב כך, זה רק כך. והבאתי לכם לזה מספר, הרבה ראיות, אני לא אכנס לזה עכשיו, עם כל העניינים של הגמרא מביאה על, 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 על כוכב שביט, ועל כל מה שהגמרא שמביאה שם לגבי צביר הכוכבים, מה שנקרא מזל קימה, שיש שם 100 כוכבים.
וכן על זה הדרך, ותן לחכם ויחכם עוד. בקיצור, באה התורה ואומרת, תכניס אותו לך הביתה, אל תפחד. נו, מה עושים עם העבד הזה? תשמעו תוכנית עבודה. מה אנחנו היינו אומרים? תשמע, זה עבד עברי, זה גנב. תתייחס אליו בחומרה, תעקוב אחריו, תסתכל. אומרת התורה, חמוד שלי, אתה צריך לדעת שכשבא לך עבד עברי הביתה, אתה צריך להכין את הבית לקראת מישהו חשוב שהגיע. חשוב? גנב, פו! לא, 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 חמוד שלי. הגיע מישהו מאוד חשוב. מי זה? גנב יהודי, מסכן, החיים לקחו אותו למקום שהוא נסחף אחרי יצר הרע, והוא היה אמור לשלוט על עצמו, אבל פשוט הוא לא שלט, אתה צריך לעזור לו. איך חוזרים לו? אומרת התורה, כי טוב לו עמך. דרשו חז"ל, מה זה כי טוב לו עמך? עמך במאכל, עמך במשתה. בקיצור, הגמרא דורשת, אמרה בתוספות מביא במסכת קידושין, מביא ירושלמי, כן? אומר התוספות, כל הקונה עבד העברי כקונה אדון לעצמו. כך אומר הירושלמי. למה כל הקונה עבד עברי כקונה אדון לעצמו? קנית עבד עברי, קנה עצמך אדון. למה? אומר הירושלמי, תקשיבו איזה דיון יפה בירושלמי. החז"ל אומרים, עכשיו הבעל הבית, וואלה, בחזר מהעבודה, בא לו להתפנק, להירגע. הלך קנה לעצמו שטק, חצי קילו, 500 גרם שטק, על מגש מהעץ של דל גאוצ'ו, עם סכין, עם מזלג, וואלה, בן אדם בא עם כל כלי העבודה כדי לצאת למסע. יש לו פה סטייק יפה עם עצם, יש לו פה צ'יפס, יש לו פה אני יודע מה, מקווה שאני לא מוציא לכם ריר, כן? יש לו פה כל מיני דחינות וחומוסים ועניינים וסלטים, והוא בא, פתאום העבד מגיע. אני רעב. קרא לך, יש שם איזה סרדינים במקרר, אתה יודע, יש איזה לחם לפני שבועיים, אתה יכול לאכול. מה התורה אומרת? חמוד שלי, אתה דתי? אתה שומר מצוות? אתה חייב להביא לו בדיוק אותו סטייק. לא 490 גרם, 500 גרם. אותו כמות צ'יפס. אפילו את הקטשופ אל תשכח. הכל, מה שיש לך אצלו. הכל, זה מלא כסף. כי טוב לא עמך, צריך להיות עמך במאכל, אותו דבר. אתה לא יכול לעשות פה אפליות, אתה, הוא, הוא, אתה. לגנב הזה? כן, תן לו. טוב. רגע, יש לך גם קולה. גם קולה להביא לו, אני אשים לו אקונומיקה. קולה. מה, בטח עצמך גם כוס יין, אה? אח שלי כוס יין. אני אביא לו מהסוג הזול. לא, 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 אח שלי. אותו סוג יקר שלך גם לא. טוב. יש לך מיטה מרופדת? גם לא. אותו מיטה. אומרת הגמרא בירושלמי, אומר הירושלמי, תגיד לי, מה יהיה הדין אם לבעל הבית יש בבית עכשיו רק כרית אחת, והוא הולך לישון? והוא לא יכול לישון בלי כרית. אם הוא ישן בלי כרית, הוא הולך דם כל הלילה. טוב, הביא את העבד הזה היום אליו הביתה. פתאום העבד בא אליו, אדוני, סליחה, אני לא יכול לישון בלי כרית, אפשר כרית? אני יודע, אתה חושב שאתה באת לבית מלון, אפשר כרית? יאללה, לך, לך. יש לי כרית אחת וזהו. מה אומר הירושלמי? אתה לא יכול לישון עם כרית. למה? כי אם אתה תישן עם כרית והוא בלי כרית, אז זה לא טוב לו עמך. לך טוב ולא לא טוב. אז מה אני אעשה? מה ניתן לו ואני אשאר בלי? אומר הירושלמי, רגע. אתה יודע מה? אז מה תגיד? אתה יודע מה? לא אני ולא אתה. אין כרית, לא לי, לא לך. אומר הירושלמי, על זה נאמר, קופים על מידת סדום. אחד אומר, לא אני, לא אתה, זה מידת סדום. זה קופים על זה. בית דין, תופסים אותך, מרביצים לך, תן לו. אז מה עושים, אומר הירושלמי? אין מה לעשות. תן לעבד את הכרית? אתה תישן בלי כרית. מה? מה הולך כאן? תגיד לי. כל הקונה העבד העברי כקונה אדון לעצמו. העבד הזה מקבל עכשיו פריבילגיה שבעל הבית לא מקבל. אתה נשאר בלי כרית והוא מקבל כרית. מי שבא עכשיו מבחוץ, מה רואה? שזה לוקח את הכרית, נותן לזה, מה הוא אומר? כנראה שזה האדון וזה העבד. כל הקונה העבד עברי כקונה אדון לעצמו. מישהו יכול להסביר לי את ההיגיון שעומד מאחורי הדברים? כן. העבד הזה מתבייש עד עם כנפשו. בוא'נה, תראה, אני גנב. תראה איך דואגים לי פה. מביאים לי סטייקים, מביאים לי קריות, מביאים לי סמיכות. מכבדים אותי. מה זה? וואו. הוא עכשיו מתחיל להתבייש. איך אני עשיתי פעולה כזאת נתעבת, כזאת לא מכובדת, כזאת לא מתאימה, וגנבתי. מה זה? הוא כועס על עצמו. רבותיי, זה נקרא ריפוי. בן אדם הזה מיום ליום יותר מכיר את טובתם של בני האדם, את היופי,
של החיים, הוא מבין כמה זה רע לגנוב. איך אני הייתי מסוגל לגנוב לאדם הזה, בזמן שאת מה שאין לו הוא נותן לי. אתם יודעים מה קרה לאיש הזה? אותה כשהוא יוצא מהעבדות, הוא יצא משיעור מוסר של החיים. הוא פשוט ניגש לחיים, אחרת הוא יותר לא יגנוב בחיים שלו. זה לא כמו אחד שיצא מהכלא. הלאה, תרגע, וואלה, אני ישבתי שנתיים. היום זה נהיה גבר, אתה מבין? אני הייתי 3 שנים בפנים, מצחיק אותי. היום זה נהיה כאילו איזה קלף. תתבייש לך שהיית בכלא, לא. מה קרה לך, די מי ישבתי? עם ז'וז'ו. אתה יודע מי זה? אני ישבתי איתו. אני כלי, אני. איזה כלי אתה? כלי ריק, בו ריק, אין בו מים. איפה אתה? לא נתנו לו שום דבר. פשוט האיש הזה, רבותיי, החיים שלו נהרסו. הוא נכנס גנב קטן, ויצא גנב גדול. הוא נכנס פושע קטן, יצא פושע גדול. הוא נכנס עם מידות מעוותות, ויצא עם מעוותות פי 10, וישב עם אנשים לא נכונים. עם אלה שבעצמם נעבדו בסבך החיים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אם יש מישהו בעולם שיכול להדריך אדם לחיות נכון, אין דרך אחרת מהתורה שלנו. אל תחפש, אל תחפש, כי אין. הדרך הנכונה שמובילה את האדם אל היושר. הדרך הנכונה שמובילה את האדם אל חוף מבטחים. אותך, את אשתך, את הבנים שלך. למען תחיה אתה וזרעיך. גם אתה תחיה וגם הזרע שלך יחיה. יהיה לך חיים מסודרים. יהיה לך חיים עם מחשבה. יהיה לך חיים עם חיוך על הפנים. יהיה לך חיים עם אהבה. יהיה לך חיים עם הוואי. יהיה לך חיים עם נתינה. אל תחשוב, אנשים ברחוב לומדים כי כאילו רק מי שמקבל הוא החי. הפוך, התורה מלמדת מי שנותן הוא חי. מי שמקבל זה בגדר של מת. מתים, רשעים מחיים קוראים, מתים, למה הוא יודע רק לקבל? הצדיקים נותנים, הוא נקרא חי. מי זה חי? חי זה זה שנותן. אמרתי לכם, ים המלח נקרא ים המוות. למה נקרא ים המוות? כי הוא רק מקבל מים מכולם. והוא ים המוות באמת, אין שם חיים בפנים. שום בעל חי לא חי בפנים. אמרתי לכם פעם, היה אחד הלך לדוג בים המלח. הוא רצה לדוג דגים מלוחים. אז הוא בא לדוג בים המלח. אז הוא עומד לדוג עם ההרחקה. אז אחד בא אליו, אומר לו, אח שלי, מה תרצי לי, מה יש פה דגים? אומר לו, בטח, יש פה דגים, מה אתה גנוב? אתה יודע איזה דגים, חבל לך על הזמן. אומר לו, אתה חייב ללמד אותי איך דגים אותם. זה סוד נשמה, לא מגלים סודות. נענו, תגלה לי, מה יש לך? מה זה מה יש לך? תגיד, אתה רציני? סודות לא מגלים, אתה רוצה שאני אגלה? תביא 100 דולר, 100 דולר אני אגלה לך. אתה תביא דולר, אתה מגלה לי? אומר לו, כן. קח 100 דולר. מה אגיד לך את האמת? אתה הדג הראשון שתפסתי יום. איזה דגים אתה מחפש בי. ים המוות, מי יכול לחיות בתוך דבר כזה? אתה בתור בן אדם פותח את העיניים בפנים, אתה מת. אתה יכול לחיות בתוך דבר כזה? ים המלח נקרא ים המוות כי הוא רק מקבל מים מכולם, הוא לא נותן לאף אחד. שער מימות נקראים מים חיים. הם נותנים לאחרים. כך, דעו לכם, התורה מלמדת לתת. ולא רק לתת למישהו ש... תשמע, אני אתן למישהו ש... אם הוא ימצא חן בעיניי, אני אתן לו. אתה תיתן למישהו גם שלא מוצא חן בעיניך. וכאן אני רוצה לתת לכם דוגמה מאלפת שהולכת לקרות לנו עוד מעט. אנחנו היום, ברוך השם, משנכנס אדר מרבין בשמחה, ערב ראש חודש אדר. פורים בפתח, ונהפוך הוא. אשר ישלטו היהודים ממה בסוניהם, החודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה, ומעבר ליום טוב, פילי פלאות. מה יש בפורים? קריאת המגילה, מתנות לאביונים, משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים. מה זה משלוח מנות? למה זה נתקן? יש מחלוקת. בראשונים, למה זה נתקן? האם תקנו משלוח מנות בשביל לתת למישהו שאין לו פור, אין לו מה לעשות? סעודת פורים פשוט. אין לו. ואם אני שולח לו מנות, אז זה בא לו בדרך של כבוד, הוא פשוט לא יפשוט יד, ואז יהיה לו מה לעשות. או שזה בא לקרב ולאחד בין הלבבות. לאחד. כי המן אמר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, עם מח שלו, הראש שלו מפוזר, עם מח שמו. כך הוא אמר על עם ישראל. אז לכן יש. רבותיי, אז מה המטרה של משלוח מנות? לגרום קירוב לבבות. בואו נשאל את עצמנו, אחים יקרים. פעם, שאני הייתי ילד, היינו שולחים משלוח מנות צלחת, עם קוסקוס, ירקות, בשר, קצת סלט, וואלה, מביאים את זה עם מגש, פשש. אז באמת בן אדם, וואלה, יושב, אם אין לו מה לאכול, יושב אוכל, מבסוט.
ההוא בא מביא להוא אורז עם צימוקים, עם עופות, ההוא מביא להוא, אני יודע מה, מאיזה עדה, כל עדה ומנהגיה, עם האוכל שלה. היום בימינו זה נהפך להם מעין תחרות. בן אדם הולך, קונה ספינה של שודדי ים, ושם בפנים את כל העילית, שם, ועיצובים. הוא משלם לפעמים על עיצוב, אנשים משלמים 1,000 שקל על משלוח מנות. באמת, הסחורה שיש בפנים אפילו לא שווה 50 שקל, אבל העיצוב, תקוע את זה ככה, תקוע את זה ככה. רבותיי, ראובן שלח לשמעון משלוח מנות ב-300 שקל. בשביל מה אתה שולח לו מנות? בשביל שצריך לשלוח משלוח מנות, זה מצווה. כמה צריך לשלוח מנות? איש לרעהו, לבן אדם אחד צריך לשלוח לפי ההלכה. אחד, שלחת לאחד 2 מנות, יצאת ידי חובה. 2 מנות, 2 סוגים. בשר ואורז, או בשר ובקבוק יין, וואלה, יצאת ידי חובה. ההוא שלח לו סלסלה או תרום ממכה. השתבח שמו לעד, לא מתחיל ולא נגמר. מה הוא היה צריך לחשוב בליבו? השתבח שמו לעד, נתתי לחבר שלי, יופי. אתם יודעים מה הוא עושה? עכשיו נראה מה הוא יחזיר לי הקבצן הזה. בוא נראה. צריך מה אני שלחתי לה, בוא נראה מה הוא יביא לי. מישהו אמר שהוא צריך להחזיר לך? מה זה, החלפת מנות? אתם יודעים מה נהיה היום? יושבים מחכים, נראה מה הוא ישלח לי. אתה הרסת את כל התכלית של הדבר הזה. מה התכלית הייתה לקרב? מה זה נהיה? תחרות. תראה את המח שמו. שלחתי לו, תראה שבשלוח, תראה מה יחזיר לי. מה זה? מה, הוא לא מתבייש? תגיד לי, מה עשית? וחילופיהם בגולם. במקום לעשות קירוב, עשית ריחוק. עוד אני אשאל. למי שולחים כולם מנות? תגידו את האמת. למי שולחים מנות? לחברים, למכרים, לידידים, למשפחה, לעובד מעביד. לא משנה, מי שאתה רוצה למצוא חן בעיניו, שולח לו משלוח מנות. אתה מחזק את הקשר. אבל יש שם שאלה. יש לך מישהו שיש לך איתו כסח. אתה תשלח לו משלוח מנות? תשלח לו ציינית, רעל עכברים, אני אשלח לו. הלו, הפסדת את המטרה. שלח לו. שלח לו, שלח לו, שלח. מכיר את זה? שלח לו. אה? מה אני שלח לו? זה שונא אותי, אני סופר! בדיוק כך. יום אחד ביהוד, יש לי שיעור שם כבר 30 שנה, לפני כ-20 שנה. אמרתי שם בשיעור, חבר'ה, היה שם אחד, היה קבע קבוע לשיעורים, כמו שעון דוקסה, בא עם מחברת ועד, מסכם את כל השיעורים שלי. טוב, אנחנו יושבים שם, ואני מדבר איתם על המשלוח מנות, ואני אומר להם, חבר'ה, צריך משלוח מנות לשלוח למישהו שיש לכם איתו כעסך. קם אברהם חביב ואומר לי, הרב, נחילה, אשתי ואחותה, שזה גיסתי, הם בריב חזק מאוד כבר, שזה 8 שנים, היא גרה בחיפה ואנחנו פה, אין שום קשר. מה, אתה רוצה להגיד שאני יכול לשלוח למשלוח מנות? נראה לך? אמרתי לו, אברהם, לא רק נראה לי, תשנחו למשלוח מנות. מה קרה לרב? חילה עם הרב, אבל אין מצב, היא לא תקבל את זה, זה סתם, זה לא יעשה כלום, זה רק יעשה יותר גרוע. אברהם, אני אחראי. תגיד לי אשתך, מה, איך אני אגיד אשתי דבר כזה? תגיד לי אשתך שתכין למשלוח יפה, עם מכתב יפה. יום שלישי הבא בשיעור, אתה בא לספר לנו מה היה. רבותיי, אתם לא מאמינים. יום שלישי הבא, הוא בא ואומר, רבותיי, אני חייב לספר לכם מה היה. אשתי הכינה משלוח מנות, אחרי שרב הייתי, מכינה לה משלוח מנות, ושלחה לחיפה, עם מכתב של אהבה וצער על מה שקרה. אומר הרב, אתה לא מאמין, בפורים אני בא הביתה ואני רואה את אשתי בטלפון, בוכה, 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 בלי הפסקה. אחותה מדברת איתה, היא מבקשת מן הסליחה והיא מבקשת מן הסליחה. היא מבקשת מן הסליחה, אומר לי הרב, אתה לא מבין. מאז, אני לא יודע אם זה טוב, אשתי כל היום בטלפון עם אחותה, לא יודע אם עשיתי טוב, הרב. היא לא מפסיקה להיות איתה בטלפון. אמרתי לו, אתה רואה מה זה? זה תורה. אנחנו, מה עושים? איך אנחנו עוברים ביום כיפור? יום פורים כפורים, יום כיפור יותר קטן מיום פורים, אומר רבנו הרי. מה אנחנו עושים? גם ביום כיפור. אני פעם הגעתי לאיזה מקום בפור, ביום כיפור, להיות חזן. אני פוגש אנשים, אתם מכירים את אלה שמנסים להראות עצמם צדיקים גדולים? עוד הרב, אתה מוחל לי? אני לא מכיר אותך בכלל, מה אני מחל לך? לא, כיפור, אתה יודע, תמחל לי. מוחל לך, מוחל לך, לא יודע איפה אתה גר, מוחל לך שפגשתי אותך. מוחל לך, מה מוחל לך? אהו, אתה מוחל לי? אתה מוחל לי? הם מבקשים, כולם מבקשים מחילה מכולם, רק מי שצריך. ומה עם זה שרבת איתו? זה מבקש ממנו מחילה, פו, על הפרצוף שלו. תגיד לי, איפה שהיית צריך לעשות? מה אתה נראה לך?
ואיפה שלא הייתי צריך לעשות עשית. מה זה נקרא ביום כיפור? אנחנו רואים, בתורתך מאסתי ובתורתי בחרתי. אתה המצאת תורה חדשה, אתה המצאת משלוח מנות מהמוח שלך. גם הנרקומנים עושים משלוח מנות, אתם יודעים? זה גם משלוח מנות. הוא שלח לו מנה, הוא שלח לו מנה, משתבח שם הולד, עושים מנות. הלו, אתה נרקומן. זה לא משלוח מנות. משלוח מנות זה שילחו מנות לאין נכון לו. אתה יודע מה זה לאין נכון לו? מישהו שלא מסתדר איתך. עכשיו נראה אותך גבר. הרב, אתה יודע שזה קשה? מישהו אמר לך שתורה זה דבר קל? ממש לא. תורה זה דבר קשה, אח שלי. לעבוד על המידות. כן, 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 כן. לא ללכת בקוד. בתורה הגבורה זה לנצח את עצמי, איזה גיבור הכובש את יצרו, לא את יצרו. רוצה, כולם רוצים לכבוש את העצר של החבר שלהם. הלו, שהיא תיצרו, היא תיצרו, שלך, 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 כן, כן, אז קשה, אח שלי, אתה לא חייב להיות פה, אתה יכול ללכת. אתם יודעים למה פרשת נוח ואחרי זה פרשת לך לך, שאם לא נוח לך, אז לך לך, אח שלי. אבל אין מה לעשות, תעשה את מה שכתוב. מסובך? אין מה לעשות, צריך להתאמץ. אחים יקרים, לומדים על הבשר החי. לא יעזור לאף אחד שום דבר. מי שחושב שיש דרך קיצור בתורה, מבלבל עצמו את המוח. צריך להתאמץ, והמאמץ דרוש מאיתנו בכל תוקף. וצריכים לדעת שהמצב שלנו היום, רבותיי, במדינה, לצערנו הוא עגום מאוד. מאוד עגום. מאוד עגום. החברה מרוסקת. מרוסקת. למה? הלא עוול בכפה. כי יש שם פלגנים, קוראים להם מפלגות, פלגנים, הם עושים פילוג בעם. תקשורת, שהמילה הכי הפוכה בעולם שמעתי בחיים שלי, שקוראים לה תקשורת, שמורה לקשר בין העם, עושה הפרדה בין העם. מכניסה שנאה בין דתיים לחילונים. זה דבר שאיננו. אין חילוני, אין דבר כזה חילוני. יהודי הוא יהודי. אני יהודי, אתה יהודי, אני אוהב אותך. אתה לא אוהב אותי כי אתה מסכן, כי מרעילים לך את הראש יום ולילה. אם חס ושלום מישהו נפטר אצל חילונים, או לא משנה אצל מי, אני הראשון להיות שם כדי לעזור לו. אני בא לדבר, והם צריכים אותי, והם צריכים לשאול שאלות בהלכה, והם צריכים עזרה בחגים, רבותיי, תבואו לפה, תראו כמה חילונים אנחנו עוזרים. מה יש לנו? סלקציות? מה זה שטויות האלה? מה זה חילוני? עם מי אני עובד כל החיים שלי? לא עם חילונים. את מי אני מחזק? למי אני הולך? אני, יש לי ילדים בבית, אני עוזב את הבית שלי יום ולילה בשביל לעזור למי? אני עוזר לנוער, אני עוזר לילדים בצרות, בייסורים, בבתי כלא. באים יושבים איתי, אני מרים אותם. אתם יודעים כמה עבריינים יש לי מתחת הידיים שהיו לי שעבר, והיום הם ברוך השם פרחים, הקימו בתים לתפארת. מישהו בא להגיד לי תודה רבה במדינה. לפחות אתה לא אומר תודה, אל תירק עליי. מה אתם מרעילים את האנשים, תגיד לי? מה אני עושה? עבודת קודש אני עושה. המדינה הייתה צריכה לשלם מיליארדים, לא מיליונים, מיליארדים. אתם יודעים כמה כוח אדם אני חוסך למדינה, משטרות, מכבי אש ואמבולנסים על רציחות ועל גנבות בגלל השיעורים האלה? אתם יודעים כמה ילדים לא משתמשים בסמים בגללי? כמה לא גונבים בגללי? אתם יודעים כמה כאלה שבאו אליי הרב, אני הולך לתפור אותו הלילה, הנה כלי! ואני יושב איתו ומרגיע אותו וזה נגמר, והוא חוזר בתשובה והוא משתנה, תגיד לי מי עושה את העבודות האלה? מי עובד בחינם? ספרו לי. רבותיי, אני כבר 30 שנה עובד בחינם. אחד לא משלם לי, לא על השיעור פה, ולא על השיעור ביהוד, לא על השיעור ביהודה, לא על השיעור בשבת, לא על השיעור... לא משלמים לי כסף. לא? מה, אני חייב את זה למישהו? אני יושב פה לשלומי בית יום ולילה, מישהו נותן לי על זה שקל? מה? אם הייתי לוקח כסף על כל מה שאני עושה, הייתי מגיע היום לכל שיעור עם מסוק פרטי. אני לא צוחק איתכם. אתה הולך היום לאיזה פסיכולוג, שתי דקות, לוקח לך 500, 700, 1,000 שקל. וואלה, אני יושב פה עם זוגות שעות. אם הייתי לוקח להם כסף, הם צריכים לקרוא את הבית שלהם בשביל לשלם לי. אמרתי להם פעם, כסף, דיברתי עם מישהו על זה. מה? כל שתגיד לי תודה, אתם יורקים לנו לפנים, אתה אומר, דתיים? על מה? מה, בגלל שיש כאלה בשוליים? שהם עושים שטויות? מי שישמע, כאילו ברחוב החילוני כולם צדיקים. מה זה? הם לא עושים בעיות בכלל. אתם רוצים שאני אתכחש? לא אתכחש. גם בציבור שלנו יש משוגעים, כן. בכל בית יש בית שימוש, לא יעזור לאף אחד שום דבר. יש דתיים משוגעים, אני אומר לכם. דתיים משוגעים שהם סתם שמים כיפה על הראש. בינם לבין דת אין שום קשר. כולנו צריכים לדעת, רבותיי, צריכים לאחד טעם ולא לקרוע אותו. מה שמאחד טעם זה רק תורה. רבותיי, דעו לכם, יום שני הבא. היום, בעוד שבוע, זה יום הבוחר. זה או לבחור בקדוש ברוך הוא, או לבחור בסמך מם בכבודו ובעצמו. הם רוצים להשחית את המדינה הזאת. לאסור תפילין, לאסור שבת, לאסור כל דבר שבקדושה. אני רוצה לומר לכם, מי שלא הולך להצביע הוא פושע בדיוק כמו מי שיצביע. למפלגה כזו אחרת שפוגעת בשבת. כי אתה נותן כוח לאותן מפלגות גדולות שפשוט ינשכו את השבת. ינשכו את התורה. גנץ פתח את הפה שלו, אתם יודעים השבוע. הוא אמר, אני אעלה, ואני קודם כל את כל התקציבי הישיבות אני אסגור. אני אעשה לך משהו. אני אסגור את הזה, אני אעשה נזרים מזרחיים,
אני אעשה, תגיד לי מה הולך כאן, רבותיי, אני מכיר זוגות, הנה השבוע בא אליי מישהו פה מהישיבה, הוא חושב שהוא גילה לי את אמריקה, הוא היה עמום, אבל לצערי הוא לא גילה לי את אמריקה, אומר לי הרב, הייתי באיזה אירוע, פגשתי איזה מישהו שאני מכיר, נשוי איזה 3 שנים, יש לו 2 בנות, אני מדבר איתו, אני רואה אותו עצוב, אני רואה אשתו לא מדברת איתו, לא הבנתי מה קרה, שאלתי, אמרו לי הם מתגרשים, שאלתי מה קרה? אשתו הלכה להתאמן במכון כושר והתאהבה במישהי. היא החליטה להתגרש כדי לחיות עם האי. האי נשואה עם 2 ילדות והיא נשואה. 2 מתגרשות כדי לחיות ביחד. מי נתן להם את התמריץ הזה? מצד הגאווה והמדינה שלך. אתם יודעים שצהל משלם כסף היום, כסף. 30 או 40 אלף שקל לחייל שרוצה לשנות את מינו? המדינה משתתפת. למה? כי אתה תהיה חיה. זה מה שאנחנו רוצים, לא חייל. חיה תהיה. אם הוא יגיד, אני רוצה לחזור בתשובה, תנו לי כסף וקנות תפילין. אנחנו נותן לך טיל לתוך המוח. למה? למה? שמישהו יספר לי למה? אני רותח לי על נשמה, למה? אתם יודעים למה? כי הם רשעים, זה מה שהם. יש כאן מערכת מושחתת שהתכלית שלה להרוס את העם הזה פשוט עד היסוד. מי שלא יבין את זה, ידע לעצמו, הוא פשוט משקר לחייו, משקר לעצמו, פשוט הוא קורא את העם. ידידי, אין משהו אחר חוץ מלהצביע ש"ס. נקודה. זה לא פוליטיקה וזה לא כלום. תגידו שאני מדבר פוליטיקה, זה מה שאתם רוצים. רבותיי, זה תורה. זה פשוט להחזיק את הגחלת ולהילחם בשונאי התורה שרוצים לעקור תורה מהעם הזה, לעקור תורה מהארץ הזאת, להביא לירושלים, רבותיי, ירושלים, להפוך את הכותל המערבי למקום שיבואו לשם מי שרוצה ואיך שרוצה, באיזה צורה שרוצה, להפוך את זה לנשות הכותל. רבותיי, אתם לא מבינים באיזה סכנה אנחנו נמצאים. אנשים יושנים בעמידה. אז מה אנשים תרצים לתרוצים? שמע, נמאס לי לבחור, אין לי כוח לבחור. מה אני אבחר? אתה משוגע כבר 3 פעמים בוועד הבית היה לי פחות השנה. תעזוב אותי, סלח לי. מה זה קשור עכשיו? נמאס לי, לא נמאס לי, אין לי כוח, התייאשתי? סלח לי, אני אשאל אותך שאלה. אם זו מצווה, גם אם יש 30 פעם בשנה בחירות, אשאל אותך שאלה, מחר בבוקר, כל יום תפילין, עזבנו. נניח, בעזרת השם, בשמיטה. איזה שטויות האלה. כל בוקר אתה תקום, אתה תניח תפילין. עוד מעט הגיע פסח, לא, כל שנה מצא. השנה אני הולך על לפה. לפה, תקבל כפה, מה לפה? פסח. אם צריך עוד פעם בחירות, עוד פעם בחירות, עוד פעם להתייצב, אני אתייצב כמו חייל, ריבונו של עולם, בשבילך 4 פעם ביום אני אצביע, 80 פעם ביום אני אצביע. מה זה? מה יש לנו איזשהו קטע שיכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, שמע, נראה, עד פה, הגזמת? מה זה הדברים האלה? התורה נמצאת בסכנה ואנשים מבלבלים את המוח ומתרצים תירושים? מה זה הדברים האלה? אסור להיות שאננים. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, התורה נמצאת בסכנה כפשוטו. עולם התורה בסכנה. יש פה אנשים, רבותיי, שחרטו על דגלם לעקור תורה מן הארץ. כל אחד חייב לדעת, לא רק אני. יש לך רשימת שמות, אתה פשוט עובר עליה. אח שלי, אתה חייב להצביע ש"ס, אתה מבין אותי? אתה חייב להצביע ש"ס, אתה מבין אותי? אמא, את חייבת להצביע ש"ס. אח שלי, אחותי, דודה שלי, תקשיבי, המצב שלנו לא פשוט. התורה בסכנה, אני שואל אתכם שאלה, הספר, התורה הולך ליפול. אתה רואה אותו על הקצה, עוד שנייה נופל, אתה רץ לתפוס אותו או לא? למה? מה קרה לך? התורה תיפול. רבותיי, זה שזה ייפול על הרצפה, חס ושלום, זה הרבה יותר קל מאשר מה שהולך לקרות, שיעברו על מה שכתוב בתורה. יעקרו תורה מן הארץ. אסור לנו לשבת בחיבוק ידיים. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, מי שאוהב את השם באמת ולא מבלבל את המוח, ולא עושה רק מה שקל, כמו שאמרתי כרגע, קל לו לתת משלוח מנות לזה שהוא במילא חבר שלו. אתה לא עובד את השם, אתה עובד על עצמך עבודה בעיניים. מי שעובד השם, רבותיי, עושה מה שקשה. אבל קשה לי לדבר איתו על זה, מה אני אגיד לו ש"ס? הוא יגיד אם אני את הש"סניק, שיגיד מה שהוא רוצה. תעשה את שלך אח שלי, תשכנע. רבותיי, אני ביום של הבחירות, כל פעם שזה קורה, כל פעם שיש בחירות, אני יושב על הטלפון שלי, ואתם לא מבינים שעות, ואני עובר ברשימה שלי, אחד אחרי השני. אחד אחרי השני. נו, מה קורה איתכם? אתם מצביעים ש"ס? אגיד לך את האמת, לא. מה זה לא? חייב להצביע ש"ס, מה ככה, תורה בסכנה. בעזרת השם, תעשו למען, השם השם יעשה למענכם. מבטיח, כן, יאללה, אני הולך להצביע. אבל אשתי הרב אין סיכוי. אתם יודעים כמה כאלה אומרים לי אין סיכוי? יותר מהר ממנו איך שכנעתי אותה. הלו, גברת. הרב! מה עם ש"ס? מה את מגמגמת, גברת? יש מצווה. הרב יברך אותי? בטח, לידה קלה. צום, הכל יהיה לך, אל תדאגי, הכל תתקבלי, הכל, ישועה גדולה. רבותיי, מברך אותם, אנשים רואים ישועות מזה, כי זה באמת, אין תרומה יותר גדולה מזה. כשתתרום כסף, כמה אתה יכול לתרום? פה שנתת כוח לתורה, לנציגים למעלה, שיכולים לפתוח מקוואות, לחזק ישיבות, לעשות דברים, זה למעלה מן הכל. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, זה צו השעה. אין לנו את הפריבילגיה הזאת ללכת לנוח.
צריך פשוט מהיום לתפוס את עצמנו ולשכנע אנשים. רבותיי, אני רוצה לשמוע שבוע הבא, ביום שני, יש הודעה דרמטית מליברמן. ליברמן חוזר לרוסיה. הוא הולך לעידן הקרח חזרה. מעזירים אותו לקיפאון. האיש הזה צריך ללכת מפה. האיש הזה צריך ללכת מפה. האיש הזה שונא יהודים. תדעו לכם, הוא שונא יהודים. מי ששונא תורה הוא שונא יהודים. אם הוא מסוגל לעשות היום קריקטורות, כמו שהיו בשואה, אותו דבר. אחד על אחד, קריקטורות כאלה, רבותיי, אנחנו צריכים להבין שמדובר פה באחד ששונא. מי שחולם חלומות, שהוא יעזור לו, שהשם יעזור לך. כל אחד מאיתנו יתחזק, ידע שהתורה נמצאת בסכנה. ואין לנו שיעור על התורה הזאת, רבותיי, אם יש משהו בעולם יקר, יקרה עם מפנינים שיכול להציל את העולם, זה רק זה. זה לא דבר כזה ולא דבר אחר. זה רק התורה שלנו. כולנו יחד נתחזק, כל אחד חלש יאמר גיבור אני. ובעזרת השם יתברך, נזכה באמת בקרוב לצאת לדרך חדשה. לדרך של עולם עם תורה, עולם עם אהבה אחד לשני. אין חילונים, אין דתיים, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, סטטוס כמו שנשמר שנים, חיו ביחד טוב, הכל בסדר, כולם באו לבית הכנסת, הכירו את השבת, הכירו את החגים. יש כאלה מסכנים שעוד לא הכירו את תורה השם, מה לעשות? נעזור להם, לאט לאט. אין מלחמה בינינו, לא הייתה ולא תהיה. אם יש קומץ קטן ורעשני שעושה את הרעש הזה, זה קומץ קצן ורעש שני. בין אם זה מהצד שלהם, בין מהצד שלנו. אבל צריכים לדעת, רבותיי, עם ישראל שלם. עם ישראל שלם, ונזכה בעזרת השם יתברך כולנו, לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.